שער הדולר הנמוך מטריד את התעשיינים והיצואנים ומעודד אף הוא חשש לפיטורי עובדים. שלום שוב לצביקה אורן. מה ההשפעה של הדולר הנמוך על התעשייה, על היצוא, על פיטורי העובדים? תשמע, צביקה, זה חשבון פשוט. אם שער הדולר נמוך, אז כושר התחרות שלנו נשחק, ותוסיף לזה גם את כל העלויות. דיברנו קודם על שכר מינימום. אנחנו מדברים על עלויות של חשמל ועלויות של ארנונה ועלויות של מים. המים עלו ב-260% לאחרונה, ולכן כושר התחרות שלנו נשחק גם מלמעלה וגם מלמטה, גם מהצד של ההכנסות וגם מהצד של העלויות, ואנחנו לא יכולים להתחרות בשווקי חו"ל, וזה דווקא כאשר יש התרחבות בשווקי חו"ל. מ-2008 עד היום לא הייתה שום התרחבות, סוף סוף יש התרחבות, ואנחנו לא יכולים להתמודד באופן אפקטיבי מול השווקים האחרים, כי כושר התחרות שלנו נשחק. הצטרף אלינו דוקטור שלמה מרקל, שלום לך. שלום. מה ההשפעות של הדולר הנמוך על ההייטק? כשמסתכלים על ההייטק, ככלל או במדינת ישראל בפרט, צריך להבין מה מיוחד בישראל. יש הרבה דברים מיוחדים, אבל בעיקר זה יצירתיות וחדשנות. כי סך הכל מבחינת הטבות פיננסיות אחרות, אז שם יש אירלנד, סינגפור ואחרים. כשמדובר על ייצור, יש עוד הרבה מה לעשות. כשמדובר על ניהול, מוסדות השכלה גבוהה, יש מפוארים, יש גם אחרים. הדבר החשוב זה לנצל את העובד החכם, היצירתי. סביב אותו עובד, יש גם עובדים נוספים, ושמעתי את השיחה הקודמת כאן, סביב כל מהנדס, אז ישנה שאלה האם זה 2 עובדים או 10, יש את מנהלי חשבונות ועורכי הדין ונהגים וכספים וכו' וכו'. חברות רב-לאומיות, מעבר לתחרות שאני מסכים לחלוטין עם מה שאמרת, אני מסתכל מתקודת מבט של חברה רב-לאומית. אנחנו חברה רב-לאומית, במקרה שלנו ספציפית אנחנו חברה אמריקאית, אנחנו את החשבונאות שלנו, את החישובים שלנו, את הערכות שלנו אנחנו עושים בדולרים. התוצאה מכך הוא שהעובד הישראלי יקר מאוד. המהנדס הישראלי, אולי בשקלים השכר שלו לא עלה הרבה, אבל בדולרים הוא עלה באופן משמעותי, וזה שם שכר של העובד הישראלי עלה, נוסף גם כל הדברים האחרים שנאמרו. החשמל והמים והחזקה ועובדים מסביב. עד כדי כך, אני אפילו לא משווה להודו ולסין. העובדים הישראלים בתחומים שלנו יותר יקרים מאירופה. הם כבר מגיעים לרמות השכר בארצות הברית. אז מה אתה מציע, שלמה מרקל? אני אומנם לא כלכלן, אבל ישנם כמה רעיונות שאני חושב שאפשר לעשות. למשל? אני אתן כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה, ומהאזורים שלי. כשאנחנו קונים חברה, ואני קניתי, אני כברודקום, קנינו 11 חברות ב10 השנים האחרונות. 7 מהן ב5 שנים האחרונות, אף לא אחת בשנתיים האחרונות, ואני אסביר עוד דקה. כשאני צריך לשלם, אנחנו צריכים לשלם את המס. מס הכנסה, למדען, אנחנו מחויבים לשלם בשקלים. כלומר, אנחנו עושים טרנזקציה דולרית, ועכשיו אנחנו חייבים להמיר את אותם דולרים לשקלים. כשהדולר נמוך? לא שייך עוד לדולר נמוך, זה מפעיל לחץ של מחירת דולרים ורכישת שקלים. אותו דבר קורה גם אנשים הבודדים שמחזיקים ניירות ערך זרים. כשהם מוכרים אותם, הם חייבים לשלם למס הכנסה בשקלים. אם מס הכנסה היה מקבל את התשלומים בדולרים, לא היה מופעל למשל לחץ. אגב, אם אותם שקלים אחר כך בעברים דולרים לבנק ישראל, בנק ישראל את השקלים ממיר לדולרים, דבר אחד. דבר שני, יש תנועות הון רבות מאוד בישראל. אני, כאזרח ישראלי, אמנם בהנהלה עולמית, אבל אני אזרח ישראלי, אני מאוד בעד השקעות בישראל. אבל השקעות זה השקעות אמיתיות, זה השקעות בתעשייה, זה השקעות בפיתוח, זה השקעות בהייטק. זה לא השקעות במכשירים שקליים במדינת ישראל, ואני רואה את זה מהזווית הזרה. ישנו פטור, למשל, מהשקעה במכשירים שקליים. למה? תוסיף לזה את הריבית. תוסיף לזה את הריבית. כשהריבית בישראל, אם כל אדם מסתכל מסביב, מה הוא רואה? הוא רואה הריבית בישראל יותר גבוהה מאשר הריבית בארצות הברית. כדאי להשקיע כי בארביטראז' זה יותר גבוה. אם אתה משחק עם מכשירים שקליים, אתה גם, בנוסף לזה, גם פטור ממס, ואם אתה גם ספקולנט, נקרא לזה, או עושה הרבה מאוד תנועות, לא, המס שלך הוא שום דבר, בניגוד לשוויץ, ברזיל ואחרים. צביקה אורן, אתם מציעים לקבע את הדולר על 3.8 שקלים? לתקופה של שנה. אנחנו חושבים שצריך לבנות פה סביבה עסקית כזאת, שיודעת לחיות עם שקל חזק. המשמעות של העניין זה להוריד עלויות, לשפר את כושר התחרות שלנו מלמטה. כי זה ברור שאם אנחנו רוצים כלכלה חזקה... בנק ישראל והאוצר מתנגדים לזה. לא מתנגדים. הם מתנגדים לאמצעים שאנחנו מבקשים מהם לנקוט כדי לקבל את שער הדולר. מה האמצעים שאתם מבקשים מהם לנקוט?
כדי לקבע את שער הדולר או כדי לשפר את כושר התחרות? כדי לקבע את שער הדולר. 4 צעדים. אני חושב שאת רובם מנה חברי פה לפאנל. 1 זה להוריד ריבית עד 0. 2, להמשיך לגדל חובות. בוא נעצור רגע, הורדת הריבית עלולה לתדלק עוד יותר את שוק הנדל"ן, את מחירי הדיור, דבר שבבנק ישראל ובמשרד האוצר מאוד חוששים. אני חושב שזה איזושהי סיסמה שלפי דעתי אין לה בסיס. אני חושב שמה שקובע את מחירי ככל שהריבית נמוכה יותר על המשכנתאות, זה מעודד ציבור. לרכוש דירות, לשפר דירות. ככל שיש פחות היצע, ככה המחיר עולה. זה במקביל. לפי דעתי העניין הזה של 0.25% במשכנתאות, אבל אני לא רוצה לדבר כרגע על הבנייה, אני רוצה להתעסק עם הדולר. אני אומר, יש 4 צעדים שבאמצעותם יכול בנק ישראל והאוצר להשתמש על מנת לקבע את שער הדולר לתקופה מסוימת, אני מדגיש את זה שוב, עד שהממשלה תטפל בצד של העלויות. האחד, כמו שאמרתי, להוריד ריבית, 2, לגדר חוב, לא צריך לגדר 10% מהחוב, אפשר לגדר 50-60% מהחוב. 3, לטפל בספקולנטים, צדק חברי, אפשר להטיל מס על כל... ספקולנטים. נכון, על כל הרוחב של העניין הזה, והאמצעי הרביעי לקנות דולרים. כמה שצריך. בנק ישראל רוכש דולרים וסופג על כך ביקורת חריפה מאוד על הר הדולרים שברשותו. תשמע, כפי הנראה יהיה לנו הר דולרים מכיוון שאלוהים נתן לנו דולרים, כי הוא נתן לנו גז ואנחנו נמכור גז והגז הזה יביא דולרים ויהיה לנו הר דולרים מאוד מאוד גבוה לשמחת כולנו דרך אגב. השאלה מה אנחנו נעשה עם הדולרים האלה. אם אנחנו ננצל את היתרון שלהם או שאנחנו ניתן לחיסרון לבוא לידי ביטוי. אם נפחות דולרים ונשתמש בהם להוצאות ונחליש את השקל, לא תהיה פה תעשייה. אני יכול להעיר משהו? כן. ולכן, לפי דעתי, בשכל אפשר להפוך את הדולרים האלה לברכה ולא לכללה. ועוד דבר אחד רציתי להגיד לך, אנחנו כתבנו מסמך לשר האוצר. שר האוצר שאל אותי את אותה שאלה. כמה תעלה לנו התוכנית שלך? מתוך הנחה שאם קונים דולרים, מפסידים כסף. ולא היא. אנחנו הצגנו לשר נייר שמצביע במפורש. שבו אמרת שגם אם יהיה דולר של 3.8, התשואה של בנק ישראל על החזקת הדולרים תגדל. וגם המיסים שלנו על הכנסות, יש הרבה פרמטרים. זאת אומרת, בסך הכל מי שעושה חשבון אמיתי, רואה שקנייה של דולרים מסיבית כדי לקבע את שער הדולר, בסך הכל תביא רווחים ולא הפסדים. שלמה מרקל, רצית להעיר. כן, 2 הערות. 1, אני מסכים, אבל יש נקודה שאני לא מסכים. הרבה מדברים ומתבחכים ומתבשמים בגז. ואכן, הגז יוסיף. מה שאנשים אולי לא יודעים זה מה המספרים. המספרים שלהם, בעלי התחזיות השונות מדברים על הגז בסדרי גודל של 2-3 מיליארד דולר. ההייטק הוא 25-26 מיליארד דולר. כלומר, המספרים הם כאלה. בגלל שער הדולר הבעייתי, השקל החזק, חברות ההייטק. אני אתן דוגמה לגבי החברה שלי, ואני אדבר על אחרות בלי להזכיר שמות. אבל אם אתה לא מסכים. אני מסכים עם מה שאתה אומר, רק אני אומר, ההתבשמות בגז, זאת אומרת, זה שיהיה לנו הררים של דולרים, הסיטואציה שקורית עם ההייטק היא הרבה יותר חמורה, כי היקף הכספים שיש היום היא פי 10, גם אם יהיה לנו כל הגז שמדברים, ולא יהיה לנו הייטק, מצבנו יהיה לו טוב. והדוגמה שאני רוצה לומר, אנחנו חברה מאוד אגרסיבית. ב5 השנים האחרונות רכשנו 7 חברות, אבל זה למעשה ב3 השנים לפני 2. כן. קשה לקנות. יש לי קולגות שאני מכיר אותם, אפשר לקרוא עליהם בעיתונות, 100 עובדים בהייטק, פוטרו לאחרונה בכל מיני מקומות, כי העבירו את זה לסין ולמקומות אחרים. והערה שנייה שרציתי לציין, כי אני מסכים עם כל הדברים האחרים שכמובן אמרת. יש עוד כלי אחד שכדאי לחשוב עליו, והוא קשור גם להערה המאוד נכונה לגבי הדיור. יש דיבורים על דיור, את המודלים של דיור, אני לא כלכלן, לא, ביקשתי שיסבירו לי, לא כל כך יכולים. ואולי אפשר לעשות גם מה שעשה ברנקי, אולי קצת להדפיס שקלים. זה יכול לייצר... מזמן עברנו את העידן הזה, אני חושב שגם האוצר וגם בנק ישראל חוששים מאוד מהדפסת שקלים. אוקיי, אפשר לקחת למשל את החוב ולעשות סוואפ של חוב דולרי לחוב שקלי. זה מהלך אחר דומה שיכול... הגידור שציינת, ולא חייבים לעשות על הכל, כמו שאמרת. שלמה מרקל, תודה רבה לך. תודה רבה. השתלטות הסינים על חברות ישראליות